שלום לכולם, אנחנו היום נמצאים עם רונן, אלוף משנה במיל. ההצגה שלו את עצמו ככהן שמנסה להוביל שינוי תודעתי. אנחנו נשוחח איתו היום על המשמעות של מדוע יהודים רבים דתיים וטובים או דתי או לא דתיים לא עולים להר הבית, או הר הבית לא מעניין אותם, או הר הבית מאיים עליהם. כשאנחנו שלוש פעמים ביום מתפללים לבניין בית המקדש, אנחנו מתפללים מברכים בברכת המזון, בניין בית המקדש, להחזיר שנתון לציון, ובפועל זה נשאר במקום של תפילה ולא במקום של מעשה. אז בוא נתחיל רונן עם השאלה, למה להשקפתך, למחקרך או הבדיקות שאתה עושה, יהודים לא שמים את פעמיהם בהר הבית? אלא בכותל לצורך העניין. שלום אופירה ולכל מי שצופה או מאזין. הסיבה קשורה גם להגדרה שהגדרת אותי בעניין הזה של הרצון להוביל לשינוי. כי למעשה אני חושב שכל מה שקשור להר הבית הוא עניין מאוד עמוק ושורשי, והוא בעצם אולי הסמל הכי הכי גדול של המעבר מהתקופה של המקדש, הכהנים והנבואה, לתקופה של החכמים, לתקופה של ראשית חז"ל. והתקופה הזאת מלווה בביטול הכהונה, ביטול הנבואה, אולי אפילו חוסר רצון לעסוק בבניין הבית, כי כן הייתה הזדמנות אחרי חורבן הבית השני, תקופה מסוימת, אם אני לא טועה, כ-200-300 שנה אחרי, ולא היה רצון. ואני חושב שהנושא הזה קיים גם היום, כי זה נמשך יותר מ-2,000 שנה. מהרגע שלמעשה חז"ל השתלטו על בני ישראל, על הדת, על האמונה, נושא המקדש, הר הבית, אם נדבר על העתיד, בניין הבית השלישי, הפך להיות משהו שהוא יותר בתפילות, משהו שלכאורה קיים, אני אומר לכאורה קיים ברצון. אני לא בטוח שהוא קיים באמת באמת. אני חושב שחלק מהאגדות שנבנו, שזה לא בידי בני אדם, צריך לחכות לגאולה, למשיח, לכל מהשמיים, כל מיני אגדות שבנו, זה היה מעט להרחיב. כי למעשה, אם אכן, בוא נדמיין לרגע מצב, שאין לנו שום מגבלה. הר הבית למעלה פנוי לחלוטין, אפשר לבנות, הכל בסדר, אין בעיה מדינית, אין לנו בעיה עם הערבים, פלסטינאים. מה המשמעות, אם זה באמת יקרה? המשמעות זה להחזיר את הכהונה ואת הכהן הגדול, לא רק מה שעושים בתוך המקדש, אלא המעמד. ובעיני החכמים וממשיכיהם היום, כל הממסד הרבני, אני חושב שזה האסון הכי גדול שיכול לקרות. עד שהם הצליחו לעשות את ההפיכה לפני 2,000 שנה, להחזיר את המצב אחורה, זה דבר שהוא לא מתקבל. אז זה נחמד לצום, זה נחמד לבכות, להציג כלפי חוץ, מהפה לחוץ, אבל זה לא משהו שאני מאמין שבאמת, באמת, ואני לא מתכוון ליהודי הפשוט, היהודי הפשוט שמאמין היום, יכול להיות שיש לו מעט ש... מתגעגעים, אני לא בטוח שיודעים למה בדיוק מתגעגעים, כי זה זיכרון עמום, אבל אני חושב שאלה שמובילים, תקראי לזה, לא יודע, הצמרת של הרבנים, גדולי התורה, כל מה שמכנים את עצמם, להחזיר את המצב של התאונה, זה מצב שהוא לא מתקבל על הדעת מבחינתם. אז באיזה אגדה כזאת, שיגיע המשיח והכל יסתדר, זה יכול לעבוד. ולכן היום אף אחד לא בונה. את המשכן אנחנו בנינו בידיים שלנו, כל אחד ואחד מבני ישראל תרם את התרומה שלו, והמשכן נבנה. ולימים כשבנו את הבית הראשון, בני אדם, בשר ודם, אנחנו בני ישראל בנינו. עם עזרה כמובן של כל מה שמתואר באירועים של המעבר מדוד לשלמה ובניין הבית. וגם הבית השני, שחזרנו מ-70 בבל, הוא נבנה בידי בני אדם. ופתאום זה הפך להיות חלום, זה הפך להיות אגדה, זה הפך להיות דברים דמיוניים.
תחברי את זה לעובדה שהיום זה לא קיים בשום מצב של אף מפלגה דתית. לא משנה אם זה אשכנזי, ספרדי, כיפה סרוגה או כיפה חרדית. אין, לא קיים. לא אפילו רמז. יש להם מלא דרישות, יש להם דברים מדיניים, יש להם דברים שקשורים איך לחזק את הקהילה שלהם שבחרו בהם. אבל אין שום דבר, אפילו לא ברמז קטן, על העניין הזה של ממשלת ישראל תפעל לעם למען הקמת הבית השלישי, לכשיתאפשר, לא משנה, זה לחשוב על כל נוסח באשר הוא, זה לא קיים, ואין גם רצון ללכת לקראת זה. תסכים עם העניינים של שבת, תחבורה, תנאים, כספים, זה מה שמעניין. אם אנחנו, אני מנסה, אתה יודע, לסנגר או, או, או ללמד זכות על אבות המשנה התפיסה הדתית או היהודית מיד אחרי חורבן בית שני, אז בוא ננסה להתייחס אליהם בצורה קצת יותר, פחות שופטנית ולהגיד, יכול להיות שזה היה צו השעה, צו השעה היה לרכז את עם ישראל תחת ספר התנ״ך שהוא 24 ספרים, למקד אותו בהתנהלות מסוימת, עד אשר נתגבר על המשבר הגדול הזה של חורבן בית שני, ואז נחזור לתודעה שקוראים לה תודעת בית המקדש, תודעת הר הבית, ולא רק נהיה באיזה זיכרון מעומעם ששייך לעבר, אלא הזיכרון הזה יהפוך להיות חיות. זאת אומרת, אני מנסה להבין איתך את הפעולה שהם עשו, ולאיזה מצב הגענו 2000 שנה אחרי. זאת אומרת, גם בין בית ראשון לבית שני היו 70 שנה שבהם גם היה צריך להגן על העם או לשמור עליו באיזושהי דרך, והצליחו בגלות בבל לעשות את זה, ולהחזיר את העם אחרי 70 שנה. גם 70 שנה זה הרבה, אבל עדיין 70 שנה זה לא 2000 שנה מבחינת תודעה, מבחינת גלגולים שהעם עבר, ומבחינת הסטייה שלקחו את העם, ואני רוצה לחשוב שלקחו איזה סטייה רגעית עד אשר העם יתייצב והתגבר על החורבן, ואז לחזור שוב ללב שלו, לפעימות הלב שזה הר הבית ובית המקדש, ולא רק באיזה סוג של זיכרון מאומן שיבוא מישהו ויפיל את הבית מקדש מהשמיים, אלא אנחנו נחזור, נעשה את הפעולות, וזה כתוב בתורה וזה כתוב בנביאים. אז בואו רגע ננסה ללמד זכות וננסה להבין איפה הם לקחו את זה צעד אחד יותר מדי, ואיפה אנחנו, אני מקבלת את הביקורת שלך שאומרת אין שום קהילה או אין שום מפלגה שעל ראשה מסתובבת עם להחזיר את התודעה של עם ישראל למקום היום שקוראים לו הר הבית, ולעתיד לבוא גם לבנות את בית המקדש, ולא רק כאיזה סיסמה נורא נחמדה שכתובה בתורה, סליחה, כתובה בתפילות או כתובה בברכות. בוא ננסה רגע להבין את התהליך שהם עברו ואיפה אנחנו היום, ואם אפשר להתגבר על זה, כי אנחנו, אתה מדבר איתי, אני חושבת שצריך קריאת ים סוף בשביל להביא את עם ישראל מהתודעה של לדבר על זה ולהיזכר בזה כזיכרון עמום, לבין להביא את זה לידי מעשה או פעולה בתוך המציאות. גם אי אפשר לברוח מזה שיש קבוצה של אנשים שכן מנסה להניע לשם, אמנם נורא קטנה, אבל אני חושבת שהתודעה שלהם קצת בהירה באשר למקום, באשר לחשיבות של המקום, באשר לקדושה של המקום, באשר לתפקיד שלנו בתור יהודים, עם ישראל, שאמור בשלב מסוים להיות אור לגויים, לא מהפה אל החוץ, אלא מהלב אל החוץ. שהלב אני קוראת לו הר בית סלש בית המקדש. דיברתי על הרבה דברים, בוא תנסה לתפוס משהו ואיתו, אתה יודע, לצוף למעלה ולנסות להניע אותו. ננסה להשיב לך על שני עניינים. הראשון הוא מה שקראת ללמד זכות אבות, השני קצת על ההבדל בין הדימוי שנוצר לבית הראשון והשני לבין מה שאני חושב שהיה אז בתקופתו. לגבי ללמד זכות, אם ראשוני חז"ל היו ממשיכים את תורת משה ומקפידים לשמור על כל הדברים, וגם
עניין בית המקדש היה חלק מזה, היה אפשר ללמד זכות עליהם. אבל למעשה, המאבק שלהם היה מאבק פוליטי-חברתי, בעיקר נגד הכהנים והנביאים, במטרה להוביל את העם. וכשהם עשו את זה, הם ביטלו ושינו את מרבית מצוות התורה, ובעיקר את לוח השנה, שהוא הלוח היחידי שאיתו ניתן לקיים מצוות, וזה לא הלוח העברי של היום. הלוח העברי של היום, מועדי השם, מקראי קודש, עולים על שבתות, ראינו את זה בליל סדר האחרון, יום שישי, רואים את זה בימי כיפורים שנופלים על שבת, והדבר הזה לא קיים בתורה. מי שלומד את התורה ורואה למשל את ההסבר על הקורבנות, אין מצב בשום מקרה שמועד יעלה על שבת. היא אגב מחללת גם את השבת וגם את המועד עצמו. בוודאי לא יום כיפור, שזה יום צום ותענית, והוא לא יכול להסתדר עם שבת בשום צורה. אז אני לא יכול ללמד זכות על עיתוני חז"ל ועל ממשיכיהם היום, כי בעצם הם בנו לנו תורה חדשה. ממש תורה חדשה. יש נטייה בעם לחשוב שהם לקחו את התורה, וקצת התירו, וקצת החמירו, וקצת ציגו, וכל מיני דברים כאלה. זו טעות נוראית. הם פשוט שינו את כל התורה, בתורה הזאת היא תורה חדשה והיא דת חדשה. אין בינה לבין תורת משה וישראל כמעט כלום. בעצם העובדה שהאנשים האלה היום מסוגלים להוציא את שם אדוני לשב ולומר דבר שקר שמברכים, ברוך אתה, זה השם שלנו במצוותיו, בין אם זה על נר חנוכה, בין אם זה על נפילת ידיים, וכל אחד ואחד מהם יודע שהשם מעולם לא ציווה אותך. ועדיין הם אומרים את זה כי בני אדם בשר ודם, חכמים של פעם אמרו להם, אז החליפו חכמים בתורה. ולכן אני לא יכול ללמד זכות, ולכן אני חושב את מה אני חושב על הר הבית של היום. המאבק שלהם היה מאבק בעיקר בכהנים, והראיה לקחת את מסכת אבות, שהיא המסכת שמספרת את מסורת המסירה, ולראות שהבסיס של חז"ל במסורת הזו עקר את הכהנים. כלומר, משה קיבל את סיני והעבירה ליהושע, ועוד נקראו הכהנים. למה? מקרה? בוודאי שלא. הם הכירו היטב שמשה העביר את התורה לכהנים, והם אלה שלימדו את העם. בכל תקופת בית המקדש, מי שהיה עושה משמרת כהונה בבית המקדש, היה עושה את השבוע כשהיה מגיע תורו. כל השאר היו מלמדים בכל הרי הלכים, ולכן גם לא היה להם נחלה. בניגוד לכל בני ישראל. אז זה העניין של זכות אבות, זכות אבות תמורה לאלה שהיו לפני חז"ל. תנסה רגע להסביר לי מה זה גלות חז"ל. אתה חזרת על זה כמה פעמים, ובוא, אני כאילו, אני שומעת ממך שאתה, נגיד את זה במילים בוטות, מאשים את חז"ל בגלות, אם הבנתי נכון, ובגלות התודעתית של היום, שזה הפריט מכל. כן, כן, בוודאי. מי שלקח את תורת משה בישראל ועיוות ושינה והדיח את הכהנים ואת הנביאים, הביא אותנו למצב הזה ולמצב של גלות. הרי התפיסה של חז"ל מאז עד היום עומדת על שני דברים. אחד, שהם הכניסו מילים לכם, שכביכול השם אמר ניצחוני בניי. אחד המדרשים והאגדות המפורסמות ביותר של חז"ל, שכביכול מתווכחים על הלכה, זה הרי הסיפור הידוע של תנורו של עכנאי. והשם בסוף נדבר, כמו שזה נשמע מזעזע, נורא ופתטי, הוא אומר ניצחוני בניי, קחו את התורה, תעשו כביכול מה שאתם רוצים. מי שיכול לומר כזה דבר ניצחוני בניי, ולהכניס מילים לשם, אף אחד לא מנצח את השם. לא משנה כמה חכם תהיה ואיזה רב תהיה. בני ישראל גדלו על תורה ועל האמונה בשם, עם המון המון יראה. יצחוני בניי זה דבר מזעזע. אין משגיחים בבת קול.
זה חלק מהסיפור הזה של נפרוני בניי. מה זה הם מזמיחים בבת קול? בסיפור הזה יצא בת קול מהשמיים, שלצורך העניין זה השם יתברך, ואמר שהלכה כמו שהוא בעצם קורא אותה. ולא, הם אומרים, במעין ביטול וזבול, לא משגיחים יותר בבת קול. אז בעצם, תוסיפי לזה את המשפט הזה, תורה לא מה שמעת. כלומר, מהרגע שניתנה לנו בסיני, אנחנו החכמים, יכולים לעשות איתם מה שאנחנו רוצים, והם עשו איתם מה שהם רצו. הרי שכל כל תורת משה בתקנה השם, ובתורה שקיבלנו את המים, בוטלה, ברגע שחז"ל השתלטו. אז תודה רבה לך, נם. בבקשה. ואנחנו נקבל את עודות עם הממשלה החדשה, שאולי קצת לשפר את התנאים, ומי יודע לאן הדברים יובילו. לאלוהים הפתרונים, ואנחנו עושים את חלקנו פה במציאות הזאת, ויש את אלוהים, ויש תודעות גבוהות, ויש שליחיו שעושים את חלקם. אז להתראות. להתראות. ותודה, ושוב תודה רבה. תודה לך.